שלום לכולם, בוקר טוב. אני מניחה שעוד יצטרפו אלינו אנשים, אבל אנחנו נתחיל בזמן. אז ברוכים הבאים להרצאה נוספת בסדרת ההרצאות של חרוב מהספה. אני מניחה שרובכם כבר השתתפתם בהרצאות בפורמט הזה, אבל אם יש פה במקרה מאזינים חדשים, אז אני רק אומר שזו סדרת הרצאות שמכון חרוב השיק לרגל המצב ושבירת השגרה של הקורונה, מתוך איזשהו ניסיון בכל זאת טיפה להכניס תוכן מקצועי לתוך הטירוף הזה שנכפה עלינו. אנחנו ממשיכים בהרצאות של חרוב מהספה, אז אתם מוזמנים להתעדכן דרך האתר של מכון חרוב ולהמשיך ולהירשם. היום אנחנו ביקשנו מהשופטת נאוה בן-אור, שתשתף אותנו קצת במחשבות שלה על חובת הדיווח. אז אני רוצה קודם כל מאוד מאוד להודות לכבוד השופטת שהסכימה להצטרף אלינו, ושהיא בכלל שותפה ככה מאוד משמעותית בליווי המקצועי שלנו במכון חרוב. ההרצאה תוקלט, כך שאם מישהו מכם מתעניין אחר כך לחזור לתכנים, הוא יוכל להיכנס לערוץ היוטיוב של מכון חרוב. במהלך ההרצאה אתם יכולים לנסות לשאול שאלות או להעיר הערות בצ'אט, ובמידת האפשר, ברבע שעה האחרונה, אני אפנה את ההתייחסויות שלכם בצורה מסודרת לכבוד השופטת, והיא תגיב. בגלל ריבוי המשתתפים, אנחנו לא נעשה את זה דינמי תוך כדי. אז האזנה נעימה, ואני מעבירה את המיקרופון לשופטת בן-אור. תודה רבה. טוב, שלום לכולם, זה קצת משונה לדבר באופן וירטואלי בלי לראות את הקהל, אבל אין ברירה. אני מקווה שבקרוב מאוד נוכל כבר לראות בני אדם באופן טבעי. הנושא שאני רוצה לדבר עליו הוא התיקון שנעשה בחוק העונשין, והוא מכונה חוק חובת הדיווח. בעצם זו תוספת של סעיף עבירות בתוך הפרק שעוסק בהגנה לקטינים וחסרי ישע, ותכליתו לגרום לכך שאנשים מסוגים שונים שהיו עדים למעשה עבירה שבוצעו בקטינים או חסרי ישע, אני בשביל הקיצור אדבר על קטינים, אבל זה אותו דבר, ידווחו על מנת שהרשויות הרלוונטיות תוכלנה להיכנס לתמונה ולטפל. התובנה שעמדה מאחורי החוק הייתה שבשל מיעוט דיווחים לא נחשפים מעשי עבירה נגד קטינים, ואז בעצם אנחנו קולעים את הקטין או את חסר הישע בסיטואציה בלתי אפשרית. הוא בעצם מעבר לתחושת, לעצם הפגיעה, בעצם מעשה העבירה שפגע בו או בה, במיוחד אם זה נעשה בתוך מסגרת משפחתית או בתוך מוסד שבו יש, שבו הוא שוהה ויש מי שאחראי אליו, הוא בעצם חש חוסר אונים כפול ומכופל, משום שמעבר לפגיעה הוא בעצם אין לו יכולת לפרוץ את המסגרת הזאת, הוא חש שהאנשים שבעצם היו אמורים להגן אליו ולמנוע, או לפחות להפסיק מעשה עבירה, לא, אינם מתייחסים למצב, אינם ממלאים את המצופה מהם מבחינתו, מבחינה המוסרית הטבעית ביותר, וכך יוצא שבעצם הוא חשוף לנזק כפול ומכופל, במובן הזה של חוסר האונים נוסף לפגיעה, חוסר האונים לפרוץ את המעגל הפוגני הזה, ולגרום לכך שהוא ייפסק, ושהמצוקה שנולדה בעקבות הפגיעה תטופל, גם לפעמים בהיבט הגופני, ובוודאי ובוודאי בהיבטים הנפשיים שהפגיעה הזאת, יש להניח שהיא באה לידי ביטוי. אז החוק יצר עבירה פלילית, שלמעשה
היא מחולקת לשניים. המעגל הרחב יותר הוא שבעצם חל על כל אדם. כל אדם שהיה לו יסוד סביר לחשוב שנעברה עבירה בקטין או בחסר ישע, צריך לדווח או לעובד סוציאלי מוסמך או למשטרה. הכוונה היא, אבל לגבי כל אדם, זה רק אם יש לו יסוד סביר להניח שהעבירה נעברה זה מקרוב. זאת אומרת, אין חובה על כל אדם שנודע לו, נניח שמישהו עבר עבירה לפני שנתיים בקטין, הוא לא חייב, לא חלה על חובת הדיווח לפי החוק. ועונש המאסר של מי שנמנע מלדווח על עבירה שנעברה לפי החשד הסביר שיש לו, זה מקרוב, הוא 3 חודשים, ואני מציינת את זה כי תכף תבינו שיש לזה משמעות רצינית. המעגל השני של החייבים לפי חוק חובת הדיווח הוא האחראים על קטין. זאת אומרת, אנשים שנמצאים במעגל הקרוב אליו, והם חייבים לדווח, כך גם, וזה בעצם אותו סוג של מעגל, אנשי מקצוע שעשויים לטפל בו, כמו רופא, אחות, עובד חינוך, עובד סוציאלי, עובד שירותי רווחה, שוטר, פסיכולוג, קרימינולוג, כל בעל מקצוע פארה-רפואי, או מנהל או איש צוות במעון שהקטין נמצא בו. כל אלה, כמו האחראי על הקטין, חייבים לדווח אם היה להם יסוד סביר לחשוב שנעברה עבירה, ולא חלה המגבלה של הזמן, זה לא זה מקרוב, אלא יש חובת דיווח. והעונש הוא 6 חודשי מאסר, למי שמפר. עכשיו, זאת המסגרת וזאת התשתית, ואני רוצה במסגרת ההרצאה הזאת לשתף אתכם במחשבות שיש לי אליה, וזאת מבלי חלילה לזלזל בחיוניות של הוראת החוק הזאת, היא מעוררת בעיניי קשיים לא מבוטלים, ואני חושבת שאם צריך להביא אותם לידי ביטוי קיצוני, זה אם תחפשו בכל אתר משפטי, מאגר, פסיקה, פסקי דין שעוסקים בהפרת חובת דיווח, מספיקות האצבעות של כף יד אחת בערך כדי לספור אותם, וזה לא בגלל שכולם מדווחים, אלא בגלל שכולם, כמעט כולם, אינם מדווחים. אני אראה לכם דוגמאות שבעצם אותם מקרים שבהם אנשים הועמדו לדין, אלה בעצם הורים לילדים שאחד מבני המשפחה האחרים התעלל בהם, או האם שנמנעה מלדווח על התעללות של האב או הבן באחת הילדות, או במקרה מאוד שזכה להרבה מאוד תשומת לב תקשורתית, אבל לא בגלל הפרת חובת דיווח, זה דווקא אב שנמנע מלדווח על התעללות נמשכת של האם. כלומר, המכנה המשותף של המקרים שבהם אנשים הועמדו לדין, אני חושבת שיהיה מדויק לומר, שזה בעצם אנשים שהיו שותפים באיזשהו אופן להתעללות, אם לא במעשה, אז במחדל. וחובת הדיווח היא הצד האחר של ההתעללות שהם בעצם היו שותפים. לא עמדו לדין, לפחות אני לא מצאתי, ואני לא חושבת וגם אם יש איזה מאוד מאוד נדיר, מי שנקראים כל אדם במרכאות,
או אנשי מקצוע שנודע להם תוך כדי טיפול ולא מיהרו לשתף. אני חושבת שבמרוצת השנים לגבי אנשי מקצוע יש התמאה של חובת הדיווח, ואם לא נמצא פסיקה שנוגעת עליהם בקשר להפרת חובת דיווח, אני חושבת שזה דווקא משקף התמאה והתנהגות נורמטיבית של אנשי המקצוע, שיודעים שהם צריכים לדווח והם אינם נמנעים מכך. אבל לגבי מה שמכונה כל אדם, אנחנו לא נמצא מקרים כאלה, וזה לא מפני שכל אדם מדווח. עכשיו אני רוצה לעשות רגע הפסקה מההערות הכלליות, ואני רוצה להדגים לכם כמה פסקי דין שמצביעים על הבעייתיות הכרוכה בחובה הזאת. האחד הוא דווקא מקרה שבו היה דיווח. היה דיווח של אחראי על קטין, איש חינוך, ותכף תראו מה זה יצר. אני מתכוונת, למי שמעניין אותו פסק הדין באופן קונקרטי, זה דווקא בגץ, עתירה לבית המשפט העליון 7374/01. המדובר בעתירה של זוג הורים נגד חובת הדיווח, ההנחיה שהוציא משרד החינוך בעקבות חובת הדיווח, וממנה עולה שיש לדווח לפקיד הסעד למשטרה גם מקום שהעבירה במרכאות, אז תבינו למה אני אומרת במרכאות, שנעברה בקטין, נעברה על ידי מי שאיננו נושא באחריות פלילית. זאת אומרת, קטין אחר מאותו בית ספר, ששני הילדים, הפוגע והנפגע, הם למטה מגיעים לאחריות הפלילית, כלומר, למטה מגיעים ל-12. ושם האירוע שבו מדובר היה מקרה שבו נקרא לו המתלונן, היה בוצע בו מעשה מין אוראלי, והמחנכת ששמה לב לכך שמראה פניו אינו תתמול שלשום, דובבה אותו, והתברר לה מה שהתברר, כשהקטין הזה אמר לה שמי שעשה לו את זה הוא קטין אחר, מאותה שכבה או מאותה כיתה, אני זוכרת בכל אופן גם למטה מגיל 12, שמדובר באירוע שחזר על עצמו, שהוא שגרתי, שזה לא, איננה פעם ראשונה. ובעקבות זאת קרו שני דברים. ראשית, המנהלת שהמורה מיד כמובן הרבה אותה, פנתה להורי הקטין הנפגע, נקרא לו, המתלונן, ונפגשה איתם, והפנתה את הקטין לטיפול פסיכולוגי. במקביל היא נועצה במחלקת הרווחה של הרשות המקומית עם המפקחת, ואלה דיווחו לפי החוק לפקידת הסעד המחוזית, ואז בעקבות הדיווח גם ניתנה למנהלת הנחיה לפנות להורי הקטין הפוגע במרכאות ולזמן אותם לשיחה. אכן כך היה, והייתה פגישה עם גורמי הרווחה ברשות המקומית, ולאחר שבהסכמת האם שוחחה מנהלת מחלקת הרווחה עם הקטין הפוגע, היא החליטה שצריך לבצע חקירה מעמיקה יותר, וזה אושר על ידי פקידת הסעד, וכך נכנסה המשטרה לעניין. שימו לב, אנחנו מדברים על שני ילדים שהם בני למטה מגיל 12. תיק החקירה נסגר, כמובן, מטעמי גילו של הקטין, אבל הבירור המשטרתי העלה שהתמונה היא הרבה יותר מורכבת ממה שנדמה היה, וזו שאלה גדולה,
ולכן אמרתי במרכאות, פוגע ונפגע, מה בדיוק היה שם, מה היה, אם אפשר לקרוא לזה בהסכמה, כשאנחנו מדברים על שני ילדים מ-12, לא ברור בכלל מי היה היוזם. כלומר, הסיפור היה הרבה יותר מורכב ממה שנדמה היה מלכתחילה, אבל בינתיים נגרם נזק אדיר לילד הפוגע. השמועות כמובן התחילו להתרוצץ, הזהות שלו ככל הנראה לא נשמרה בסוד. סוף דבר, ההורים הוציאו את הילד הזה מבית הספר, העבירו אותו לבית ספר אחר, וגם את אחותו שרק סיימה כיתה א' בבית הספר הזה הם העבירו, משום שהמשפחה לא יכלה יותר להראות את פניה בתוך בית הספר, למרות שהעובדות בסופו של דבר הן אינן בהכרח מלמדות על, על, על כיוון אחד. עכשיו, הסיפור הזה, העתירה לבג"ץ הייתה נגד ההנחיות. ההורים ביקשו להשיג הוראה של בית המשפט העליון שיורה למשרד החינוך להימנע מלהעביר לחקירת משטרה מקרים שבהם המעורבות היא של קטינים מתחת, שהחשד נופל על קטין מתחת לגיל 12. בג"ץ דחה את העתירה. אבל אני רוצה להראות לכם שזו דוגמה בעיניי למורכבות של חובת הדיווח ולאן אנחנו הולכים איתה. זאת אומרת, האם לא צריך לחשוב במקרה שבו מדובר בפוגע ונפגע במסגרת חינוכית, כשהם שניהם מתחת לגיל האחריות פלילית, האם לא צריך לחשוב על דרך פחות טראומטית לבירור הנסיבות, על מנת שלא ליצור פגיעה שעל פניה נראה שהיא הייתה לא מידתית כלפי הילד שנחשב או שסומן מלכתחילה כילד הפוגע. אז זאת דוגמה אחת לקושי שמתעורר סביב חובת הדיווח. הדוגמה אחרת, שתי דוגמאות הנוספות שאני רוצה לדבר עליהן, דוגמאות שנפל בחלקי לא יכולה להגיד הכבוד, זה היה שני תיקים קשים ביותר שהתבררו לפניי בבית המשפט המחוזי בירושלים. שניהם זכו לחשיפה תקשורתית בזמנו, מאוד מאוד רחבה. האחד, התיק שכונה האימא הטליבנית, והשני, הפרשה של אליאור חן. עכשיו, אני אתחיל באימא הטליבנית. האימא הטליבנית, אנחנו מדברים על, הייתה שם גם אלימות פיזית, בעיקר מצד האם, אבל גם מצד האב. זה מקרה שבו האב בסופו של דבר הוא עומד לדין, גם על מקרה תקיפה, אבל גם על אי-דיווח. ועיקר ההתעללות הייתה מצד האם, גם באופן פיזי, היא גזרה שיער לבנות, היא הייתה במקלות, היא שפכה מים על הילדים כדי להעיר אותם, דברים קשים. אבל הייתה גם בעיקר, לא יודעת אם בעיקר, הייתה התעללות נפשית קשה ביותר. בין, למשפחה הזאת יש 12 ילדים, אחד מהם גם ילד עם צרכים מיוחדים, ילד שסובל מלחות שכלית, והסאגה של הילדים הללו נמשכה על פני 25 שנים. כאשר המשפחה הזאת עוברת מקומות מגורים, אבל בכל מקום מכירים אותם. זאת אומרת, היה שלב, הם גרו בבני ברק, משפחה חרדית, הם גרו בבני ברק, הבן הבכור שלא יכול היה לשאת
בעיקר את ההתעללות באחיו הבא בתור, הלך לרב של המוסד החינוכי שבו הוא למד, וזעק לעזרה, והרב אמר, אני מצטער, אני דיברתי עם ההורים, אבל אני לא יכול, זה לא מועיל. מתברר מהראיות שהיו לפניי, שגם רשויות הרווחה בבני ברק היו מודעות למה שמתרחש שם ולא עשו כלום. היה ילד אחר שעזב את הבית והלך להתלונן אצל רשות רווחה אחרת באזור אחר, ושוב לא הצליח לגרום להתערבות. הילדות עזבו, הוא עזבו את בית הספר החל מכיתה ה', זה לא הפריע לאיש. זאת אומרת, אף אחד מההנהלה של בית הספר שבו הם למדו לא טרח לברר לאן הם נעלמו, וגם המעבר ממקום מגורים אחד למשנה, הוא גרם לכך שלא היה רצף של מעקב. הסיפור הזה נחשף על ידי זוג שכנים בבית שמש, אליהם הגיעו 8 שנים, או כמה לפני המקרה. בכל אופן, אחד השכנים הכיר אותם כבר 8 שנים, הם גרו יחד 8 שנים באותו בניין, שכנה אחרת 6 שנים, והם ידעו שקורים של דברים איומים. השכנה אמרה שהיא יצאה מנקודת הנחה שהילדים האלה רעבים, ולכן כל פעם שהיא, אחת הילדות באה לשחק עם הבת שלה, שהייתה באותו גיל, היא צריכה להשאיר אותה במכוון לאכול ארוחת ערב, כי ידעה שהילדה הזאת לא אכלה כלום. הם שמעו את מה שהם שמעו מן הבית כתוצאה מן האלימות. היה הילד שסבל מלקות שכלית, האמא הייתה מותירה אותו במרפסת שלה, או בחצר של הדירה, כשהוא לבוש בגדים מינימליים בימי חורף קרים, והילד כמובן זעק והתחנן על נפשו שהיא תכניס אותו פנימה, וזה לא קרה. עד שבסוף, כפי שהוא אומר אחד השכנים, אני קראתי, הזעקתי את המשטרה כדי שזה לא, המקרה לא יחזור על עצמו. לא יחזור על עצמו. והשכנה העידה שהיא לא פנתה קודם לרשויות הרווחה, משום שהיא לא רוצה להתערב. למרות שהיא מסכימה שהנסיבות היו כאלה שהיה ברור שקורים שם דברים מחרידים. אז הנה דוגמה של כל אדם, זאת אומרת השכנים, הם כל אדם, הם היו עדים, עדי ראייה ושמיעה למעשי זוועה שנעשים שם, יום יום, במשך שנים, והם לא עשו כלום. עכשיו אני חוזרת אל החוק, הם לכאורה עברו עבירה, כי הם לא דיווחו. אז רוב העבירות של אי הדיווח במשך השנים התיישנו, כי עבירה שהעונש שמאסר בתידה הוא 3 חודשי מאסר, היא מתיישנת תוך, נדמה לי, תוך שנה. מהר מאוד. אבל בכל מקרה, גם אם לא התיישנו עבירות, תראו את הדילמה. יש פה שתי בעיות לרשויות התביעה. אחת, כאשר פרשה נוראית כזאת נחשפת, וצריך להשקיע מאמצי חקירה כדי לחקור 12 ילדים, חלקם אמנם בגירים, אז הם בחקירת משטרה רגילה, יש ילד עם צרכים מיוחדים שנחקר לפי חוק, החוק המיוחד שנחקק בעניין הזה, שהוא יוצא מן הכלל. הילדים האחרים צריכים לחקר על ידי חוקר ילדים. רשויות הרווחה משקיעות סוף סוף משאבים כדי להתעסק עם המשפחה הזאת שמתפוררת לגמרי. למי הזמן? יש פה איש, האם נותרה במעצר, אז החקירה גם צריכה להתנהל בקצב. למי הזמן ותשומת לב להתעסק בשכנים שלא דיווחו? זאת בעיה אחת, זה נראה ממש לא פרופורציונלי לזוועה שנחשפת. והדבר השני הוא, הרי סוף סוף השכנים האלה דיווחו. אז אם אני אעמיד אותם לדין, על זה שהם בסופו של דבר עשו את מה שהיה נדרש מהם, אמנם 8 שנים מאוחר מדי,
אז מי ילך להתלונן? אם זה המסר שאנחנו בסופו של דבר נשלח, יהיה קשה מאוד, עד כמעט בלתי אפשרי, לגרום לשיתוף פעולה של האנשים האלה. זאת אומרת, יש פה איזו בעיה קשה מאוד של חוסר, ראשית, חוסר פרופורציה בין מעשי העבירה המתעללים לבין חוסר הדיווח שנראה בשוליים, והרצון לרתום לשיתוף פעולה אנשים שבדרך כלל לא כל כך, איך לומר, מתלהבים לשוחח עם שוטר, ובסוף, אם הם ישוחחו, אז נגיד להם, עכשיו אנחנו גם נגיש נגדכם כתב אישום, כי איפה הייתם כל השנים האלה. אז הנה דילמה נוספת. המקרה הנוסף הוא המקרה של אליאור חן, שהוא נמשך במרכאות רק חודשיים, אבל בחודשיים האלה זה נגמר עם ילד שהוא צמח עד עצם היום הזה, ועם פגיעות גופניות קשות ביותר בילד נוסף. הפגיעות הנפשיות שהיו בילדים האלה הן חסרות תקדים בעומקן, זה היה באמת סיפורי האחים גרים על ידם גרים, איך לומר, ממש חינניים. וגם שם, אין ספק, הם גרו המשפחה הזאת, הם המשפחה, העבירה את עצמה ואת שמונת ילדיה לרב הזה בין עצמו, אליאור חן, לדירה שטנטונת בביתר עילית, ושם התרחשו מעשי הזוועה, אבא בכלל לא היה בזירה, היא הדירה אותו מהעניין. והשכנים ביום אחד, היו שם, אין ספק שהיו שם צרחות על לב השמיים. יום אחד דווקא לא לקח להם 8 שנים, אלא כמה שבועות, אחד מהשכנים ראה, שמע, את אחד הילדים צורח במרפסת, זה היה ליל חורף קר, הוא רואה אותו, כמעט ערום. במרפסת, ואז הוא צלצל לביטחון, למוקד של ביתר עילית, ואז שהגיע אנשי אליאור חן, ראו שמגיעה מכונית עם קוז'ק או משהו, הם הכניסו את הילד הביתה ושיחקו את המשחק כאילו הכל טוב, ואז הסייר עוד נזף בשכן, שמה אתה מבלבל לו את המוח, הכל טוב. ושוב, והוא אומר, והסייר הזה שגם יעיד אחר כך נחקר, הוא אמר שהוא הגיע, זה הרתיע את מה שהוא תפס כהורים, והילד הוכנס הביתה, והכל בסדר. זאת אומרת, הסייר אפילו לא חשב שהוא צריך להמשיך ולברר מה זה נקרא שילד נמצא במרפסת, ומה זה נקרא שאני באתי והרתיע את ההורים, ואם שכן מתלונן, למה אתה לא שומע ממנו מה הולך שם ולא מפנה למשטרה? אז שוב, כמובן, כשזה, איך בסופו של דבר, הפרשה הזאת נחשפה על ידי אישה שכן הבינה שהיא חייבת לדווח, זאת אישה שהגיעה אליה, הילד לא זה שהפך לצמח, אלא זה ש... פגעו בו באמצעות קביעות, אני לא רוצה לתאר אפילו מה זה היה בדיוק, והיא, הקביעות הלכו והסתבכו, והאימא של הילד הזה הבינה שהילד ימות אם הוא לא יטופל, אז היא העבירה אותו לאיזושהי חברה שלה, והחברה הזאת הודיעה להם שהיא תפנה לשירותי הרווחה, כי זה ברור שפה קורה משהו בלתי תקין בעליל, ואז רשויות הרווחה, היא פנתה, הוציאו, האימא הוציאה, כשהבינה שהחברה הזאת שלה מתכוונת לחשוף אותה, הוציאה, לקחה ממנה את הילד, ורשויות הרווחה התחילו להתרוצץ ולחפש את הילד, ודברים התגלגלו, והפרשה נחשפה לא לפני, שהילד הצעיר הפך להיות צמח.
עכשיו גם פה יש בעיה ששמונה ילדים נעלמים למערכת החינוך, ונעלמים לרשויות רווחה, והסייר בביתר עילית לא מבין שזה קצה חוט שצריך למשוך אותו כדי לראות מה קורה פה. אז אני כל המקרים הללו, ואמרתי לכם, מתי כן עומדו לדין? האבא בפרשת הליבנית, כי הוא היה חלק מהמסגרת המתעללת. עכשיו, המסגרת הזאת, אני הערתי על זה שחובת הדיווח הזאת, בתוך המסגרת המשפחתית, כמובן מתעורר החשד, החשש שאחד ההורים יבצע מעשי זוועה נגד הילדים, והשני ירחץ בניקיון כפה ויגיד, זה לא אני, זה היא, או זה הוא, בדרך כלל הפוך. ואז הנורמה הפלילית אומרת, אתה לא יכול להיות פטור. יש פה אמירה כלפי ההורי השני, שיש לה משמעות חשובה, שאומרת, אתה תשלם את המחיר הפלילי על זה. אבל, אז זו דוגמה להעמדה לדין. מקרה אחר שמצאתי שבו העמידו לדין, זה המקרה של אמא שהבן שלה עשה מעשים מיניים באחותו, והיא ידעה, והילדה פנתה אליה, והאימא לא הפסיקה את זה על ידי פנייה לרשויות, והיא עומדה לדין על הפרת חובת דיווח. עכשיו, דוגמה נוספת שאני רוצה להראות לכם כיצד אנחנו הולכים לכיוון של נורמות כופות, נקרא לזה, לאו דווקא פליליות, נוגעת למה זה עושה בעצם, או מה הרווח מזה, אם זה בכלל. זה המקרה אחרי שנחשפו מעשי התעללות בקשישים בבתי אבות. היו כמה פרשות בשנתיים האחרונות, הייתי אומרת, ואז זה הביא את הכנסת לחוקק חוק שיחייב התקנת מצלמות במקומות שבהם מאושפזים מוסדות סיעודיים חסרי ישע. ואז מה אנחנו עושים? אנחנו לא אומרים אמירה נורמטיבית על הערך של כבודו של הקשיש, אנחנו בעצם אומרים הפוך. אנחנו אומרים, עכשיו, חוץ מזה שהוא נתון לחסדיו של מטפל שעלול להיות מתעלל, עכשיו גם הפרטיות שלו לא שווה כלום. וכבודו כאדם נרמס לגמרי. והגיע אחד המקרים שבהם הוא עמד לדין מטפל כזה במוסד סיעודי, כתבה השופטת דפנה ברק ארז, אם זה מעניין אתכם, זה יראו פלילי 5107/18, כותבת ככה, בשולי הדברים יצוין כי בשנים האחרונות, ובין היתר מאז שנחשפו בתקשורת מקרי התעללות בקשישים, ובהם הפרשה דנן, נחקקו חוקים שנועדו להסדיר את הנעשה במוסדות שבהם שוהים קשישים ולהגביר את הפיקוח עליהם. ראו חוק הדיור המוגן, וכן חוק לתיקון פקודת בריאות העם, העוסק בהתקנת מצלמות לשם הגנה למאושפזים בבית חולים גריאטרי. הפיקוח על תנאי החיים של מי שזקוקים במיוחד להגנת המדינה על שלומם וכבודם, הוא כמובן חשוב. אולם, וכאן אני רוצה לשים את הדגש, יש לזכור כי אין די בו. מציאות החיים במוסדות לקשישים מבוססת קודם כל על קביעת סטנדרטים הולמים שעניינם ההכשרה שמקבלים המטפלים במוסדות ושמירה על יחס מספרי נאות בין המקופלים לאנשי הצוות המטפלים בהם, כמו גם אכיפתם של אלה. אף מצלמה לא תרפא כאדרם של אלה ואף לא תוכל לשמש תחליף, וזה הביטוי החשוב, להנחלת הערך המוסרי והתרבותי של שמירה על כבוד האדם של קשישים
וחסרי ישע. אל העוסקים במלאכה לשכוח, כי בני אדם מופקדים בידיהם, על כל המשתמע מכך. האמירה הזאת בעיניי היא נכונה גם למה שאנחנו דיברנו עד עכשיו. חובת הדיווח, אסור לפרש אותה ואני חוששת שכאילו אנחנו נסדר, מבחינת התפיסה הציבורית, אנחנו נורא בסדר. תיקלנו את החוק, הכנסנו חובה, קבענו בצידה עבירה פלילית, הכנסנו מצלמות לבתי אבות, עכשיו הכל טוב. אז עכשיו הכל לא טוב, כי לאכוף את חובת הדיווח הזאת מהבחינה הפלילית קשה ביותר, היא גם מעוררת דילמות לא פשוטות, כפי שהראיתי לכם, גם במקרה של שני קטינים שמתחת לגיל העבריינות הפלילית, האחריות הפלילית, היא במקרה של מי שבסוף כן דיווח, ובכלל כל מערך התביעה הכללית שלא יכול להתעסק בזה כשנחשפת פרשה כמו אליאור חן או כמו האימא הטליבנית. תמיד יש לי החשש ונתקין מצלמות אצל הקשישים והכל יהיה בסדר. אנחנו כבר גמרנו עם העניין. החברה סדרה את העניינים. אז החברה, לפי דעתי, לא סדרה את העניינים. והדברים שלי היום באים על רקע דווקא הנסיבות שבגללן אני מדברת איתכם באמצעות המחשב. בתים רבים היום הם סיר לחץ. ילדים בסיכון יושבים בבתים שבהם יש מתרחשות או פגיעות מיניות, או התעללויות נפשיות, או פגיעות פיזיות. הם אינם יכולים לצאת, המורים אינם רואים אותם. אולי עכשיו, כשקצת השתחרר סיר הלחץ הזה, אני לא יודעת מה יצא ממנו. וחובת הדיווח שהוטלה בחוק, כפי שניסיתי להראות, לא... היא לא זו שתביא את עיקר התלונות. ואני חושבת שאלה שהיום עוסקים בנושאים הללו, של רווחת קטינים ורווחתם של חסרי ישע, צריכים לנצל את הזמן הזה, את התובנות שעולות מכל האמור, כדי לייצר אווירה ציבורית אחרת, כדי שאנשים יבינו שהם צריכים לדווח, לא כי כתוב בחוק, שאם לא הם ילכו לכלא לשלושה חודשים, זה לא עושה רושם על אף אחד, אלא כי זאת ההתנהגות המוסרית הנכונה, והדין רודף חל עליהם ולא על מי שהלך ולא דין מוסר, אלא יש פה ממש חובת הצלת נפשות, שמי שנמנע ממנה באמת, באמת מפקיר אדם לגורל אכזר, שלתקן אחר כך את הנזקים הללו, זה לפעמים כמעט בלתי אפשרי, ואנחנו יודעים איך אחר כך הדברים מתגלגלים ולדורות הבאים. אז זה המסר שאני רוצה לצאת איתו, שהדברים הם לא שגר ושכח, זה לא קביעת נורמה, אז נתקין מצלמות, אז נקבע חובת דיווח, ובזה סיימנו את העניין. מאחורי כל אלה צריכה לבוא תובנה ציבורית מאוד מעמיקה על כך, על תשומת הלב שצריכה להיות, ובמיוחד היום כשהדברים יתחילו להשתחרר, ואינני יודעת מה נגלה. אז תודה רבה. תודה רבה. היו כמה התייחסויות במהלך ההרצאה, שאני אפנה אותם אלייך כרגע. ראשית, הייתה הערה מכמה מחברותיי הפרקליטות, שאני מאוד מאוד שמחה שהצטרפו. בנוגע לבגץ שהזכרת בתחילת הדברים על שני הקטינים, ובעצם אושרת העירה שזה מקרה קלאסי לוועדת פטור, וליאנה בעצם שאלה האם את חושבת שיש כאן יישום גרוע, מקרה ספציפי שהיה יישום גרוע, או יש כאן בעיה במדיניות?
ודאי שוועדת פטור היא פתרון. אני, בית המשפט חשב ש... וגם מנהלת בית הספר, והוא קיבל לעניין זה את עמדת מנהלת בית הספר, שגם אחרי שנודע מה שנודע על, על מערכת היחסים בין שני הקטינים, הטיפול היה נכון. אני לא בטוחה שאי אפשר היה לברר את העובדות הללו. יש פה, אני רואה שאלה, מדוע נחקר במשטרה ולא במרכז ההגנה. אני חושבת שזה היה לפני שנולד מרכז ההגנה. יכול להיות שהיום הסיפור הזה היה מובא, יש להניח שהיה מובא למרכז ההגנה, וזה חלק מהפתרון. אבל הדברים הללו, הפאניקה שנוצרת סביב זה, היא עצה לא טובה. זאת אומרת, הרי ברור שהמנהלת פעלה כמתחייב בזה שהיא הרבה את רשויות הרווחה, ובכך היא יצאה ידי חובת החוק, מתחתחילה. היא דיווחה לקצינת הסעד. וכאן אני חושבת היה צריך לעשות חשיבה יותר רצינית, איך מבררים את העובדות הללו ולא מערבים את המשטרה לשם ברור העובדות. אני לא בטוחה שזה היה נכון. אוקיי. נשאלת כאן שאלה בנוגע להגדרת זה מקרוב. ודווקא בגלל שהפריים הזה של זה מקרוב מוטל על כל אדם ולא על אנשי מקצוע, הרבה פעמים זה במקום, זה נועד בשביל לפשט, אבל זה דווקא מסבך. האם יש לך איזשהו טווח זמן לנסות לנבא למה התכוון המחוקק או מה הרציונל אומר לגבי זה מקרוב? ואני אוסיף בהקשר הזה הערה שלנו, של מכון חרוף, שאנחנו במסגרת האירועים שעשינו ב-30 שנה לחובת דיווח, היה לנו אירוע בבית משפט עליון, וקראנו באמת להגדיר בחוק מה זה הפרק זמן הזה של זה מקרוב, בשביל לתת לאנשים איזשהו כלל אצבע להתעלות בו. אבל אני אשמח לשמוע את דעתך. גם לי קשה לומר, לנקוב במשהו, באמת מידה מספרית. זה מקרוב, בלשון בני אדם, זה בטווח המיידי, או עניין של שעות או ימים. אני לא חושבת הרבה מעבר לזה. שעות או ימים. זה לא בעייתי בעיניי, משום שאדם מן היישוב יודע מה, הוא רואה, הוא שומע את המתרחש, ואם אחרי יום או יומיים זה חוזר על עצמו, אז הוא מבין שזה מה שקורה, וצריך לפנות למשטרה. נשאלת כאן שאלה, החוק מאפשר בעצם גם לעשות דיווח אנונימי, וישמחו להתייחסות שלך לגבי האפשרות לדווח באופן אנונימי. החוק לא מחייב חשיפה של המודיע. ברור שעדיף, אם אדם חושש המשטרה הרבה פעמים רוצה אחרי זה את העדות של האיש הזה, ואם הוא לא רוצה, אז יהיה קשה להכריח אותו, אבל עדיף שימסור באופן אנונימי מאשר בכלל לא. חובת הדיווח חלה במקרים, אנחנו מכירים, בוא נגיד ככה, במקרים שמוגדרים שיש חובת דיווח, אבל בעצם יש מקרים שבהם אין חובת דיווח. לדוגמה, נותנים פה דוגמה להורים שיודעים שהבן של השכן פוגע בילד שלהם, הם מצליחים להפסיק את הפגיעה, אבל בעצם אין כאן שום אחריות ציבורית לגבי ילדים אחרים שאמורים... לא הבנתי, הבן של השכן פוגע במי? בילד שלהם. אז ההורים הפסיקו את הפגיעה. כן, אין חובת דיווח, אין לא אחראי, אין יחסי מרות, אין חובת דיווח, הפגיעה הופסקה. האם הם לא כל אדם? כן, אבל הפוגע הוא לא אחראי. בעצם במקרים שבהם הפוגע הוא לא אחראי, אין חובת דיווח, ואז מי שהעיר את ההערה אומרת... אבל כל אדם חייב לדווח. סליחה? כל אדם חייב לדווח, אם זה נעשה זה מקרוב. אבל רק על ידי אחראי.
בעצם פה אני חושבת שלכאן מכוונת ההערה. בידי האחראי עליו, כן. רק בידי האחראי עליו. אז בעצם כאשר הפגיעה נעשית לא בידי האחראי עליו, הורים יכולים לדאוג לשלומו של הילד הפרטי, אבל הם לא לוקחים שום אחריות ציבורית כלפי ילדים פוטנציאליים אחרים, אז על זה התבקשה ההתייחסות. תראה, אז זה חוזר לכל התזה שלי, שבסופו של דבר העניין החשוב הוא להחדיר את המודעות הזאת לציבור, ולא לאו דווקא באמצעים פליליים. האמצעי הפלילי הוא קיים והוא חשוב, אני אחרונה לזלזל בו, אבל אם חושבים שיפתרו את כל בעיות העולם באמצעות איסורים פליליים, זו טעות מרה. יש עניין של נורמות ציבוריות, של נורמות מוסריות, שצריך לסייע לציבור להבין אותן. ואני חושבת שלארגונים שעוסקים בתחומים הללו, יש תרומה, צריכה להיות תרומה, בהחדרת, אני תמיד אוהבת להשתמש בקמפיין שנעשה לפני, כשאני הייתי ילדה, שזה הרבה יותר משנתיים, של החברה להגנת הטבע עם פרחי הבר. אז מה, אם יש חוק שאוסר לכתוב פרחי בר, זה עוזר? הפכו את זה שאדם שהולך ברחוב עם כלנית, הוא נראה כמו, איך לומר, פגרה. אז כשלא נעים לך ללכת עם כלנית ברחוב, כי אתה יודע שזה פרח בר מוגן, אז זה העניין. וכאן אותו דבר, אם אתה צריך לחיות אחר כך עם התחושה שאתה היית, אתה היית רודף, אתה נמנעת מלהגן על קטין או חסר ישע, אז לא חשוב, אז צריך שיהיה גם בחוק אמירות, אבל לב העניין הוא בהחדרת המודעות הציבורית של האחריות שיש לכל מי שגר בסביבה, של ילד פגוע, של חסר ישע שמתעללים בו, להפסיק את זה. נכון, וברשותך אני רק אוסיף על זה עוד נדבך שצריך לזכור שחובת הדיווח היא לא המיינסטרים של החוק הפלילי, במובן הזה שהיא מטילה אחריות פלילית על אדם שלא עשה עבירה, אלא הוא פשוט לא דיווח. לכן אני אומרת, זה שמשלחת לו עבירה וצריך למצוא את האיזון לדבר הזה. לכן אני אמרתי שכשבסוף מתנפלת המשטרה על הקבוצה העבריינית הזאת של ליאור חן, הדבר האחרון שמתעסקת בו מבחינת מה שיש לה בתוך הפריים, זה אלה שהידיים שלהם היו על הגוף של הילדים, ולא השכן מהדירה ממול שכן דיווח או לא דיווח, ואם הוא בסוף דיווח, אז הוא דמצא את עצמו עם תיק פלילי, כי הוא לא דיווח שבוע קודם. זה לא עובד כך. אז אני רוצה לנצל את העובדה שעורכת הדין אושרת שואם, שהיא יושבת ראש ועדות פטור של מחוז ירושלים, נמצאת בקהל, ולהעביר אליה לרגע את המיקרופון, כי היא ביקשה להתייחס לכמה נקודות. קודם כל, תודה רבה, נאווה, זה היה גם הרצאה נורא נורא חשובה ונורא מעוררת חשיבה, ופיניתי באמת היום את הזמן לשמוע. אני כן רוצה להעיר שלוש הערות. הערה ראשונה, את צודקת ב-200% בעניין הזה של העלאת המודעות הציבורית, אבל אני חושבת שחובת הדיווח, אחד הדברים שהיא עשתה, זה העלאה של המודעות והחובה, דווקא של אנשי מקצוע, לנושא של חובת הדיווח, בין אם זה מורים, בין אם זה עובדים סוציאליים, בין אם זה אנשי חינוך שבאים במגע, או טיפול שבאים במגע עם ילדים, ואנחנו רואים את זה בעבודה שלנו, שבאמת המון מהדיווחים שמגיעים הפגיעות לילדים, מגיעים דווקא, מתוך המוסדות ומתוך בתי הספר, מה שלא תמיד היה מגיע בעבר, בגלל שיש בעצם איזשהו חובה, ואיש, בכל זאת, איש מקצוע, עובד סוציאלי, מורה, איש חינוך, לא רוצה בעצם להסתבך ולא לקיים את חובת הדיווח, ואני חושבת שהרבה מאוד מהדיווחים מגיעים לדבר הזה. אז אני חושבת שזה נקודה חשובה, כי אם אני מסתכלת על חובת הדיווח, אז אולי לא הגישו מספיק כתבי אישום, אולי לא הייתה מספיק אכיפה, אבל זה כן היה משהו ששינה תודעה, תודעה בקרב אנשי מקצוע, אולי לא בקרב השכן, אולי לא בקרב תמיד בני משפחה, כי הרי חובת הדיווח באה באמת במקום של קונפליקט. וזה באמת מוביל אותי להערה השנייה, שבעצם חובת הדיווח באה במקום שבו יש קונפליקטים לדווח או לא. לאדם הרגיל, השכן ששומע, אני קוראת לזה חובת הפיר בשיכון,
לא, יש לו קונפליקט מול השכנה, שהוא לוקח ממנה סוכר, ולכת לדווח, ובוודאי בתוך המשפחה, ובוודאי בתוך מוסד, בין אם הוא יוקרתי, או בין אם הוא אחר, לבוא ולדווח, ואני חושב שזה באמת מקום שבו, גם אם זה לא, יש אין העמדה לדין, יש כאן איזשהו ניסיון להוציא את זה, וליצור נורמה. הדבר האחרון, אני כן רוצה לדבר על ועדות פטור, זה אולי אני ארצה אחרת, אבל אני חושב שבאמת הרבה מאוד, העובדה שהחוק, מצד אחד מאוד פטרנליסטי, ואומר, לכו תדווחו גם אם זה בתוך המשפחה, וגם אם אתה שכן, ואנחנו לוקחים לך בעצם את הזכות, אבל מצד שני, יצר את ועדת הפטור, שמאפשרת באמת במקרים המאוד מאוד עדינים האלה, כן לבוא ולנסות איזשהו פתרון, שהוא פתרון מעודן, הוא פתרון טיפולי, ודאי כשמדובר בקטינים מתחת לגיל אחריות פלילית, ודאי שמדובר בתוך המשפחה, בפגיעה בין אחים, שוב, לא תלוי איזה וכו', זה מאפשר איזשהו איזון מול העוצמה והכוח שיש לחובה הזאת ככל שהיא מתקיימת. אז זה באמת פתח להמון המון נושאים, אבל אני כן רציתי להעיר את זה, כי נאמר שנתת לדוגמה של באמת הילד הזה של מתחת לגיל 12, זה מקרים קלאסיים שמגיעים למוועדות פטור ומטופלים בצורה מאוד מאוד יפה ומאוד מאוד עדינה בהקשר הזה. ואגב, למה יש את זה מתחת לגיל אחריות פלילית? ראיתי שמישהו שאל, כי יכול להיות שהילד שאפילו אנחנו מגדירים אותו כפוגע, אולי משהו קורה לו בבית ואנחנו צריכים לאתר את זה, וזה נעשה דרך בעצם חובת הדיווח. אז זה ככה הערות ממש על קצה המזלג, ושוב ממש תודה על ההרצאה הזאת. תודה, אושרת. זה היה פרומו נהדר להרצאה שאושרת תיתן במסגרת חרוב מהספה ביום ראשון הקרוב, ב8:30 בערב, על פגיעות בילדים בהליך הפלילי, אז נשמח שתבואו בהמוניכם. כן, סליחה, נאווה, שהתפרקתי. אני רוצה, בסדר גמור, אני רוצה להתייחס לדברים החשובים של אושרת. אין ספק, אני אמרתי בתחילת הדברים, שאנשי מקצוע היום מדווחים. אבל אני, נדמה לי שגם אצלם, מאחר שמדובר בקהל מקצועי שאפשר להגיע אליו באופן ספציפי על ידי הדרכות והשתלמויות, רופאים עוברים הדרכות כאלה ופסיכולוגים ומורים, אז הם יודעים ומבינים את החשיבות של חובת הדיווח, לא בגלל שאם הם לא ידווחו הם ילכו לכלא, אלא משום שהם מבינים את היום, זה חלק מה ההכשרה המקצועית שאנשי המקצוע הללו עוברים. אז נכון, אני לא, שלא אתפרש בשום פנים ואופן, שאני חושבת שיש לבטל את חובת הדיווח. אני רק, החשיבות, המסר שאני רציתי לומר הוא הפוך, שצריך לזכור שחובת הדיווח שהיא לא תטעה אותנו, שהיא לא תחשוב שפתרנו את הבעיה, כפי שאמרתי קודם, התקנו מצלמות, קבלנו חובת דיווח ונלך הביתה. כי זה לא, זה לא, זה ממש לא. ולציבור הכללי, המסר בוודאי לא יעבור באמצעות חוק חובת דיווח, כי הם לא עוברים, הם רובם אולי אפילו אינם יודעים שהחובה הזאת קיימת. ונכון, החובת הדיווח היא מקום שיש קונפליקט. אז אם זה בתוך המשפחה, אז באמת קל יותר אחר כך גם להתעסק בהיבט הפלילי שחובת הדיווח, כי בעצם ההורה שלא דיווח, הוא שותף להתעללות. אז אין לנו בעיה לומר לו, זה יפה מאוד שאתה היית בקונפליקט, אבל את הקונפליקט היית צריך לפתור לטובת מישהו באמת נפגע עבירה, ולא לטובת מערכת היחסים שלך עם הפוגע. אבל כשזה השכן מהפיר, כמו שאת אומרת, זה לא, נכון, יש קונפליקט, אבל זה לא ייפטר בדרך הזאת. אם לא נביא למודעות המוסרית כמה הוא חייב להתגבר על הקונפליקט ולדווח כדי להציל נפש בישראל, אז זה בעיניי החשיבות של שלא נרדם בשמירה. תודה רבה. תודה רבה לכולם. אני רוצה להודות גם באופן מיוחד לכבוד השופט פיליפ מרקוס, שכיבד אותנו בנוכחותו בהרצאה הזאת. תודה רבה לשופטת בן אור שהשתתפה בהרצאה, ואנחנו נשמח לראות אתכם בהרצאות הבאות. להתראות. להתראות, תודה.